אחד הדברים העיקריים בשיטה זה לא להתאמץ. כלומר, אני לא אנסה לצבוע שם, אני אהפוך את זה לצבע פה. זה מאמץ, המאמץ הזה יבוא על חשבון דיוק ועל חשבון תוצאה. אז אני רוצה להיות בנוח. ואני אומר את זה למרות שאני יושב בצורה לא הכי נוחה, ומי שישב ככה אני מאוד ממליץ, כי מבחינת עבודה זה מושלם. ככה? איך שזה? כן, אבל את למשל יש לך בעוד של פריצת דיסק, את לא תשבי ככה, עדיף שתעמדי, בכלל תעמדי בעמידה. אפשר לשבת, אפשר לעמוד, אפשר לשבת על שרפרף, ואז אפשר לקחת משהו קצת יותר גבוה, כל תלוי איך אתם יושבים, אבל שיהיה לכם נוח, לצייר מעל, לזוז מעל, לרקוד, כי אנחנו רוקדים, אנחנו ממש רוקדים עם הספרי, התזוזה באיזשהו שלב הופכת להיות חלק מאיתנו, ואיך שאנחנו רוקדים זה מה שנדע על הדף. אם נהיה חינניים בריקוד, גם הציור יהיה חינני, אז כל התנועות בשלב מקבלות את האופי הזה. אז אני יושב על כרית, אבל כרית עם קפיצים, גדולה, נוחה, אני יושב ככה כבר הרבה זמן, אז אני לא מרגיש את הברכיים, יכול להיות שאתם תרגישו בהתחלה, והגוף מתרגל לכל דבר. גם האצבע תכאב בהתחלה, יכול להיות לקראת סוף השיעור כבר תכאב האצבע. היו כאלה שבשיעור הראשון באמצע השיעור לא נלחץ להם יותר, זהו, נגמר, לא נלחץ להם יותר. אין מה לדאוג, זה שריר, שריר זה מתפתח, כל אלה שלא נלחץ להם בשיעור הראשון ובשיעור האחרון שיחקו חופשי, כבר שכחו שזה נתקע להם פעם. אני פשוט אוהב לשים מתחת לפלטה את המסתובב הזה, ואז אני יכול לעבוד ככה. אבל שנים שלא היה לי דבר כזה, ופשוט הייתי מסתובב ככה. אז אני יושב על כרית, על הכרית שמתי מגבת, גם מעליי תהיה מגבת. המגבת תפקידה לספוג את כל הצבע הרטוב מסביב, כי יש תמיד את צבע טרי. נכון, הוא יכול לעבור לנו בקלות לציור וללכלך אותו. אז לכן יש לי פה פח. יש לי פה פח ומגבות. כל דבר שיש בו צבע טרי, כן, זורק לפח. נגעתי עם הצבע, זרקתי לפח. לא רוצה שיהיה מסביבי צבע טרי. נגעתי עם היד, התלכלכה בצבע טרי, אני מנגב אותה. כל הזמן אני מנגב, כי המגבת סופגת את הצבע והוא נעלם. אז יש לי פה את המגזינים מצד ימין, יש לי פה גם ניירות מדפסת רגילות, כל מיני פחים ומשזוריות. השפכטלים שאנחנו עובדים איתם בקורס הם השפכטלים האלה מהסוג הזה, ככה הם נראים, איתם אנחנו עושים, זה הכלי השני הפופולרי שלנו. יש לי פה צנצנת שאני יכול לסגור אותה ואני שם בטינר. אנחנו עובדים עם צבעים מאוד חזקים, אלה צבעי לקה. לא רק צבעי שמן, זה יחד עם לקה, צבעים מאוד חזקים, זה מסוג של הצבעים שצובעים גדרות בחוץ והם יחזיקו מעמד בשמש באזור עם אוויר מלוח, אבל צריך מדלל מאוד חזק בשביל לנקות את המכחולים. אנחנו משתמשים בטינר שנקרא ניטרו 21, שהוא הכי חזק באמת בשביל לנקות את המכחול. מאוד חשוב לנקות את המכחול כשעובדים איתו, כלומר סיימתם לעבוד איתו, לסרוק אותו לטינר. אל תשימו את זה יותר מדי זמן, כי זה באמת חומר חזק, הוא יתחיל לאכול את השיער. אז תשימו כמה דקות, תסחטו, ועל המגבת שלכם אתם עושים ככה בעדינות, ורואים את הצבע עובר למגבת, ואת הצבע הטבעי של השיער חוזר למכחול. ואז אתם רואים שזה גמיש ונקי, ואתם יכולים להחזיר את זה. תשמרו על זה ככה, זה יחזיק מעמד הרבה זמן. עוד דבר שאני עושה עם הטינר, אני מנקה את האלה, את הלחצנים האלה. אני קורא להם טיפים. הטיפים האלה לפעמים נתקעים, לפעמים משפריצים בשני כיוונים, נכון? אז
אז כשאני מסיים צבע, או כשהוא משפריץ לא טוב, אני לא מתעסק איתו, אני זורק אותו בטינר, ולוקח אחד חדש מהקופסה של כל אלה שמחזרתי. אני לא זורק אותם, נגמר צבע, זורק בטינר, יום למחרת מוציא אותו מהטינר, מנגב את הטינר עם המגבת את כל הצבע העודף, נותן כמה מכות ככה שיפול מהצינורית, מניח את זה על דף סופג לכמה שעות, שיתייבש לגמרי, וכשזה יבש לגמרי אני מעביר את זה ככה בשקוף. 1-2, בשקוף זה מגלל הכי חזק. זה ממש הבסיס של כל הצבעים האלה. הצבע הזה, אנחנו נעבוד עם זה כי זה צבע איכותי והוא עובד יפה. אנחנו נעבוד גם בשיעור השלישי עם צבע כזה, ואנחנו נראה את ההבדל ונלמד איך לשלב ביניהם. אבל כרגע אנחנו עובדים רק עם חברה אחת, כי כל חברה זה כימיקלים אחרים, וברגע שנערבב ביניהם ייווצר איזושהי ריאקציה כימית, שלפעמים יכולה להיות טובה לנו, אם זה מה שאנחנו רוצים, אבל אנחנו צריכים לדעת שזה מה שאנחנו רוצים. בדרך כלל אנחנו רוצים ציורים נקיים ומדויקים, אנחנו נעבוד עם אותה חברה. ואם נצטרך לשלב צבע מחברה אחרת, כי אין לנו את הגוון, אז נעשה את זה בשלבים נכונים, ואנחנו נלמד את זה. אם הטינר לא נקרא לכם את המכחול מספיק טוב, אפשר גם לתת לו ככה, קצת עם זה ולנקות, כי כמו שאמרתי, זה יפרק אותו הכי טוב. זה יפרק אותו, את השאריות של הצבע שההוא לא פירק, הוא יפרק. אוקיי? אבל זה לא השימוש היחיד כמובן של הספרי השקוף. הספרי השקוף זה הספרי הכי חשוב שלנו. מה עוד יש לי פה? יש לי פה משקולות, דברים כבדים, מתכות כבדות שאספתי במוסכים, במסגריות, כל מיני שאריות של מתכות שיש להם משקל, כן? בכל מיני גדלים, כאלה, כאלה, כאלה. הכל שאריות, הכל קלטתי בצד הכביש, הלכתי למסגריה, הם תמיד מטאטאים לפינה את השאריות שם. הדברים האלה כבר ראיתם למה. כששמתי את הים, שמתי אותם. כשאני שם ירח, אני גם עליו שם אחד כזה, כי אני עובד, אני לא רוצה שזה יזוז לי על הצבע. אני גם רוצה להיות בטוח שלא נכנס לי צבע מלמטה, אז אני נותן לו טיפה לחץ מלמעלה. אני יודע שהצבע לא ייכנס לי פנימה. כי אם יש שם חריץ קטן, הוא ייכנס. הנה עוד עיגולים קטנים יותר. זה היה פעם צנצנת של נוטלה, וזה היה מסכה על השיער, וזה היה השתייה של האלוברה, וזה היה דורדורן, זה היה ספרי קצף, וזה היה ביצים של נאפיס שם מהמכונות. וככה כל דבר שאתם פתאום רואים, הכל זה היה של ספרינג וקוקה קולה, והכל עובד, כל אלה עובדים. כל הפקקים של כל הצנצנות פלסטיק למיניהם עובדים. תשתדלו שזה יהיה כמה שיותר דק. כמה שיותר דק, יותר טוב, כמה שיותר עבה, פחות טוב. מסקין טייפים. מסקין טייפים שקוף, מסקין טייפ אריזה כזה, עבה, ומסקין טייפ נייר דק. את הנייר הדק הוא פשוט הוא דבק חלש. אנחנו יכולים לסגור את הציור כשאנחנו הולכים הביתה, כי הוא טרי, ככה שהוא יהיה מוגן מבפנים, וזה לא יהרוס את הנייר כשנוציא את המאסקין טייפ. המאסקין טייפ הזה הוא חזק, ועם זה אנחנו משתמשים בשביל לחבר את הנייר לפלטה. הצד החלק זה הצד שמציירים עליו, אנחנו עובדים על הצד האחורי שלו, נשים את הצד החלק כלפי מטה. כי אני רוצה עכשיו להכין את המשטח. אוקיי? תמיד לפני שמציירים מכינים את המשטח. אם זה קנבס מותחים אותו על מסגרת, נכון? אם זה אוטו עושים פחחות, שמים צבע פריימר, משייפים קצת. אם זה קיר ממלאים חורים. כל משטח צריך להכין אותו לפני שמתחילים להפוך אותו לנייר לבן וחדש. הנייר הזה הוא כבר חדש ולבן. הדבר היחיד שהבעייתיות בניירות זה הפינות, תמיד הפינות נהרסות. אז אנחנו רוצים לחזק את הפינות, ואנחנו גם רוצים תוך כדי זה לשים פה איזשהו פלסטיק, שעליו נשים את הדבק הדו צדדי, כדי לא להרוס את הנייר כשנוציא את המסקין טייפ. אז ככה אנחנו עושים את זה. הנייר, החלק המבריק למטה,
אני לוקח את המאסקינג טייפ השקוף. לא צריך חלק גדול יותר מדי. אני רוצה להשאיר שוליים בחוץ, אבל את רוב המאסקינג טייפ אני שם על הנייר ומגייץ אותו ככה שלא יהיו בועות. כמעט שלא נוגע בדבק, כי אם ניגע בדבק הוא יחלש. וברגע שנגעתי אני לא מנסה יותר ליישר אותו. נגע הוא נדבק, אני עוזב את הכל ומגייץ. אני לא עושה ככה, מותח את זה, כי זה ימתח גם את הנייר. אני נוגע בנקודה אחת, שם אותו פחות או יותר במקום, ברגע שנדבק עוזב ומגייץ. כמובן, תעשו את זה הרבה פעמים, זה כבר יהיה ממש פשוט. נגע, נסע, זהו. עכשיו אני הופך אותו וחותך את השאריות. אין צורך להתאמץ. אתם זוכרים, כל התאמצות יוצרת התנגדות, ואז אנחנו נחתוך את הנייר איתנו. כדי לחתוך את זה בצורה נכונה, פשוט צריך ללכת לצד הדף בלי להתאמץ. הוא חותך לי את זה מדויק. זה כדי שזה יגן לנו על הפינות ויגן לנו על הנייר, כי אנחנו הולכים עכשיו להדביק את הנייר על הפלטה, ואם אנחנו לא יהיה לנו על מה לשים את המאסקינג טייפ הדו צדדי, אנחנו נחתוך את הנייר כשנוציא אותו. אנחנו ניקח חתיכה ממנו, וזה יחליש אותו וזה די יהרוס את הציור. אז אנחנו עושים את זה כדי שנוכל באמת לחבר אותו לפלטה. וגם במקרה הזה אני לוקח חתיכה לא גדולה, נוגע 1, 2, נגיעה, נגע עזבתי, ככה זה צריך להיראות. כלומר, אם תעשו את זה ככה, אל תנסו לשים את זה. זה לא יעבוד. אנחנו הולכים לשחק עם הצבע מעל הדף, ואנחנו רוצים שזה יהיה מקובע יפה. אם זה לא יהיה מקובע יפה, אנחנו ננסה לעשות ים, וכל זה יצא איתנו, וים לא יקרה שם. אז אנחנו רוצים שזה יהיה מקובע היטב. אנחנו לוקחים חתיכה, קיפול, נגיעה, עוצרים. עוצרים. עכשיו גם פה נגיעה, עוצר, ואז אני מותח את זה. ואז יש לי פה באמת שטח פנים גדול ויפה עם דבק שידביק את זה יפה. וזה כמובן, אני שם את זה על הפלסטיק. לא על הנייר. נגיעה, נגיעה. כמובן תעשו את זה 100 פעמים, כבר לא תחשבו על זה הרבה. בהתחלה אולי קצת תיאבקו עם זה. ככה זה צריך להיראות. את זה אני שם בדיוק בסימון שיש לי, כדי שידבק כמו שצריך, ואני יכול להתחיל לעבוד. כל דבר אני מחזיר למקום שלו, מגבת מעליי, מגבת מתחתיי, ואנחנו מתחילים לעבוד. הבסיס. זה השיעור הכי חשוב מכל השיעורים. תקלטו אותו טוב והכל הולך לזרום בקלות. מה שאנחנו צריכים לקלוט זה איך להשתמש נכון עם ספרי, כדי למלא את החלל שאנחנו רוצים למלא בצבע אחיד ועם מינימום צבע. וזה מה שאנחנו מנסים להגיע אליו, זה תמיד מה שנמשיך לשפר ולהשתפר בו. להגיע לתוצאה שאנחנו רוצים עם כמה שפחות צבע. ועם ספרי זה אפשרי, כי אנחנו עובדים עם שכבות מאוד דקות של צבע. וברגע שתקלטו את הכמות הרצויה, אתם תראו שאתם תשתמשו בצבעים לעוד ציור ועוד ציור ועוד ציור, וזה לא ייגמר לכם הצבע. בהתחלה אתם הולכים להשפריץ את הצבע בשביל להגיע למיומנות הזו.
והעניין הוא שברגע שאנחנו עובדים עם הצבע כשהוא נוזלי, הכל מתחרבש. אנחנו מאבדים שליטה והצבע תופס שליטה עלינו. אנחנו פשוט מקבלים את מה שהצבע עושה. אבל אם אנחנו רוצים לשלוט ולעשות את המניפולציות על הצבע ולשלוט בו, אנחנו צריכים לשים אותו מינימום, לאט לאט לחסות. מה שאומר שאנחנו לא נתחיל בשכבה אחת מלאה. אנחנו נתחיל בשכבה אוורירית ונחזור אליה בשביל למלא אותה. כדי שנדע שאנחנו שמים עוד שכבה ועוד שכבה ולא יותר מדי צבע. ואז אנחנו נוכל לשלוט על הצבע, ואז כל הטכניקה תעבוד פלאים. ברגע שיש יותר מדי צבע, הכל מתחרבש. אז זה המטרה שלנו. ובשביל זה אנחנו צריכים להבין מה זה ספרי, איך הוא בנוי, איך משתמשים בו. אז זה הספרי. בפנים יש לנו נוזל. צבע שהוא נוזל. הצבע הנוזלי הזה מורכב מהרבה חומרים שונים בפנים. יש בפנים סוכני ייבוש, יש בפנים מרכך, יש בפנים פיגמנט, יש טינר, יש כל מיני חומרים, ולכל חומר משקל סגולי שונה, ואם זה יושב במחסן הרבה זמן, אז הדברים הכבדים שוקים למטה, והצפים, הם נפרדים. אנחנו רוצים חומר אחד, לכן אנחנו חייבים לערבב את הספרי, לערבב את הפחית טוב. לפעמים ניקח פחית חדשה ולא נשמע את הגולה, אנחנו ממשיכים לערבב עד ששומעים את הגולה. כששומעים את הגולה זה אומר שהצבע בפנים כבר רך, עוד קצת והכל מתערבב לגוש אחד. תחשבו כשאנחנו צובעים בסיד את הקירות בבית, אנחנו גם כן עם מקל, רוצים לראות טקסטורה יפה של צבע, מחכים שהכל יהפוך לרוסי מוגן, אנחנו שמים את כל הדברים ואנחנו מחכים שהכל יהיה אחיד, שהכל יגיע לחומר אחד. אותו דבר פה, הכל צריך להיות חומר אחד ואנחנו מערבבים אותו קודם. זה הדבר הראשון שעושים עם ספרי. מהחור הזה יורדת קשית בדיוק במרכז של הפחית, כמעט עד למטה. אוקיי? הספרי נועד שנעבוד איתו בצורה כזאת. ככה. ככה עובדים עם ספרי. צובעים גדר, צובעים אופניים, ככה. אנחנו עובדים איתו ככה, זה קצת שונה. למה ככה עובדים עם ספרי? כי תמיד הצבע בתוך הקשית. נכון? תמיד הקשית, בתוך הצבע. וכשאנחנו עושים ככה, אחרי שאנחנו סיימנו חצי מהצבע בפנים, אז יש לנו אוויר מעל הקשית וצבע מתחת, ולפעמים נראה שאנחנו עושים ויוצא רק אוויר. בשלב כזה אנחנו מרימים, עושים 1, 2, נכון? הכנסנו, לקחנו את הצבע, כל הצבע פה למטה, הקשית בפנים, 1, 2 יוציא את האוויר, יכניס את הצבע חזרה ואנחנו ממשיכים לעבוד. אוקיי? למלא את הקשית. כן, בדיוק, למלא את הקשית. כשהצבע יוצא מחור הסיכה הזה, הוא יוצא נוזל. אתם רואים איך זה יוצא במשולש כזה, נכון? כשהוא מגיע לפה, זו אותה כמות של צבע שהייתה פה, עם הרבה אוויר. כל החלקיקים של הצבע נפרדו עם הרבה אוויר, ולמעשה הוא משנה מצב צבירה, מנוזל לאוויר. אנחנו רוצים לעבוד עם האוויר, לא עם הנוזל. אז תמיד אנחנו עובדים מרחוק. כשאנחנו עובדים עם האוויר, הצבע נדבק בקלות וממלא. כשאנחנו עובדים מקרוב, הצבע נוזלי. תראו מה קורה כשאני עובד מקרוב, ומה קורה כשאני עובד עם האוויר. אנחנו רוצים לעבוד ככה, עם האוויר. כשעובדים עם האוויר, עובדים עם הצבע. ולכן אנחנו תמיד חושבים על הגובה שלנו. אנחנו לא רוצים להיות נמוך מדי. רוצים להיות גבוה מספיק בשביל לעבוד נכון ולעבוד עם הצבע. צבע טרי נכנס בפח. אז אמרנו, לקחנו צבע, הרבבנו. זה הדבר הראשון שאנחנו עושים. ואנחנו מחזיקים אותו. איך מחזיקים את הספרי? מאוד חשוב שהכרית הזאת תהיה על כל הספרי. על כל הלחצן פה, זאת אומרת לא חצי, על הכל, אבל גם לא יותר מדי, כי אם היא תהיה יותר מדי, הצבע יפגע באצבע ויטפטף לנו על הנייר. צריך להיות ככה. עכשיו כולם נוטים לעשות ככה,
כי הם חושבים שהם רוצים להוריד את זה למטה, וככה הם נותנים לזה איזשהו מנוף. זו טעות, זה מעייף את האצבע מהר מאוד. מהר מאוד אנחנו לא נצליח להמשיך לעבוד. לעבוד נכון זה למתוח את האצבע, ככה, ואז ממש לחיצה קטנה מוציאה הרבה צבע. אנחנו לא מאמצים את האצבע כל כך. אז לשים את כל הכרית, למתוח את האצבע ולהחזיק. אנחנו לא רוצים את זה אחורה, אנחנו רוצים את זה למטה, אבל עם האצבע מתוחה. עכשיו, תמיד שאנחנו עובדים עם לחיצה נחושה. מה זה אומר לחיצה נחושה? זה אומר שהאצבע שלנו אבן, האצבע משקולת, האצבע יורדת עד למטה, עד כמה שאפשר. אם נלחץ חצי, זה לא ישפריץ חצי צבע, זה ישפריץ נקודות. אוקיי? אז אנחנו לא רוצים לעבוד עם נקודות, אנחנו רוצים פחות צבע, מה אנחנו נעשה? נתרחק, נכון? בדיוק. מה שחשוב זה כמה צבע מגיע לדף, לא כמה צבע יוצא מפה. נכון, וכשאנחנו רוצים לעבוד על צבע אחיד, עדיף לעבוד על משטח, ואם נעבוד מקרוב, נעבוד על שורות. זה יעשה לנו שורות. אנחנו רוצים לעבוד על משטח, לחסות אותו בצבע אחיד, אנחנו נעבוד איתו ככה. ככה, מגבוה אנחנו עובדים על משטח, ואז זה מאחד את הכל. מקרוב אנחנו עובדים על שורות. אוקיי? יופי. אז עוד פעם, אני מערבב, מותח את האצבע, ובודק בצד, לפני שאני מגיע לדף. מה אני בודק בדיוק בצד? אני רוצה לראות שזה משפריץ יפה. זה לא משפריץ לי בשני כיוונים, זה לא פולט לי חתיכות של צבע יבש, אבל קודם כל אני רוצה לראות שזה זורם יפה. ואז אני רוצה לראות את הצבע. אתם תראו, לבן למשל, בהתחלה יוצא מין צהוב בז' כזה. צריך להוציא קצת צבע עד שיוצא לבן יפה. אני לוחץ בצד קודם כל בשביל לבדוק שהצבע זורם יפה, לשחרר את האצבע, כי הרבה פעמים האצבע שלנו מהססת כשמגיעים לדף, אנחנו לא רוצים להרוס, איפשהו זה לא פתאום מתעקע לנו ולא בגלל שאין לנו כוח באצבע, אז אנחנו משחררים פה ואז זה זורם, שחררים וזה זורם. וכשאנחנו רוצים למלא צבע בדף למשל, אני באמת יתחיל מחוץ לדף ואסיים מחוץ לדף, כי הלחיצה הראשונה משפריצה הרבה צבע, והלחיצה האחרונה מעט צבע, ואני רוצה שכשאני מגיע לדף אני אשפריץ צבע אחיד, ואת אותה כמות לכל יחידה. טוב מאוד לשים מוזיקה, אם יש לנו, טוב מאוד לשים מוזיקה, לזמזם אותה אם אין לנו מוזיקה, כי קצב מכניס אתכם לשיטתיות. הקצב הוא שיטתי, והקצב יעזור לכם למלא בצורה שיטתית, וכשאתם שיטתיים, אתם משתמשים במינימום צבע. אתם לא סתם הולכים לשם ולשם וחזור והלוך וחזור, אתם ממלאים כמו שצריך. ואיך זה למלא כמו שצריך? זה תמיד לחזור על 3/4 ממה שעשית ועוד רבע קדימה. 3/4 ממה שעשית כבר ועוד רבע קדימה. הרבע קדימה יהיה החומר המקשר הראשוני, השכבה הבאה כבר תמלא אותו יפה. דבר מאוד חשוב שצריך לזכור, אנחנו לא עושים דבר כזה יותר. כל הזמן מרימים את האצבע. כל תנועה מרימים את האצבע. תמיד מרימים. כשעושים ככה זה מלא צבע סתם. ואנחנו לא שולטים בזה ולא יודעים איפה אנחנו נמצאים. כל תנועה מרימים את האצבע. עוד משהו. אני לא לוחץ וזז. כי אם אני אלחץ ויזוז, פה יש מלא צבע. למרות שזה בחוץ. מלא צבע. אני מתחיל לזוז ואז לוחץ. למה? כי אז אני בטוח, אני יודע שאני תוך כדי תנועה, אין מצב שבמקום אחד יערם הרבה צבע. אני תוך כדי תנועה. בדרך כלל אני צריך להאט את התנועה שלי כדי למלא את הצבע יפה. כי אם אני עובד מגבוה, אני צריך לעבוד לאט בשביל לראות את הצבע מתמלא. אם אני אעבוד מהר אני לא אראה כלום. אז מה אני רוצה לראות כשאני ממלא? אני רוצה לראות את הצבע רודף אחריי. רוצה לראות אותו מתמלא יפה. ולפי הצבע אני זז, זה הקצב שלי. הקצב שלי זה לפי הצבע, ואני רוצה להתחיל ככה, אוורירי. לא ככה. זה נוזלי. אתם רואים? זה כבר נוזלי. אני רוצה להתחיל ככה מפה, ולחזור על עצמי. צורה כזאת. הצבע הזה כבר לקראת הסוף, אז אני עובד קצת יותר מנמוך.
אוקיי? אם יש יותר צבע, אנחנו עובדים יותר מגבוה, הלחץ הוא גדול. הלחץ הוא גדול, עובדים מגבוה. כשיש פחות צבע, הלחץ קטן, ואז צריך לעבוד יותר מנמוך. זה לא משנה הגובה. אנחנו מתרכזים על מה שקורה בדף, אנחנו יודעים איזה כמות צבע צריכה להגיע לדף, וזה מה שאנחנו רוצים, את התוצאה הזאת, ובזה אנחנו מרוכזים. אנחנו בכלל לא מרוכזים ביד שלנו, היד שלנו עובדת לבד. אנחנו מרוכזים בדף. איפה הצבע נוגע, שם אנחנו מרוכזים. יש איזה פער, זה לא מעניין אותנו. אנחנו מרוכזים בדף, ואני אגיד לכם יותר מזה, אנחנו מרוכזים בדף, לא רק איפה שהצבע פוגע, אלא עד איפה הוא מתפשט. כדי לא ללכלך את הצבעים האחרים. אז על זה אנחנו מרוכזים, וכשאני רוצה למלא דף, אני מתחיל מלמעלה, מוצא את המקום שבו אני, מהגובה הזה כבר מגיע לדף ונשאר בו, לא יורד יותר למטה. עובד יותר לאט בשביל למלא, חוזר על מה שעשיתי, הולך ואז לוחץ תוך כדי תנועה, עוצר מחוץ לדף. תראו איפה היד שלי. היד שלי די פה באמצע. היא לא פה ופה, היא לא זזה ככה. היא זזה עם המפרק בעיקר וקצת ככה. כן, אנחנו עובדים הרבה עם המפרק, פחות עם היד ככה. בשיטתיות. זה צבע אחיד ומלא. שלא רואים את הלבן ממתחת, שלא רואים חלקים שהם קהים יותר ובהירים יותר, מלא, אבל מינימום צבע. כל הזמן תכניסו לעצמכם לראש, לעבוד עם האוויר הצבוע ולא עם הנוזל, ומינימום צבע. לעבוד בקצב, לראות את הצבע, רודף אחרינו, ולפי זה לעבוד. אז אני עוד פעם מערבב, בודק בצד, מגיע לפה, מתחיל מלמעלה, רואה שאני ממלא יפה אוורירי, נשאר בגובה הזה, רק עובד יותר לאט. וממלא, חוזר על מה שעשיתי. אם יש רוח חזקה, אני עושה שני דברים, או שאני עובד בכיוון הרוח ונותן לרוח לפזר לי את הצבע, או שהרוח באה בגלים ואז אני מחכה רגע שהגל יעבור, ובהפסקות של הרוח אני מרסס. כי הרוח היא לא מתמשכת, היא תמיד באה בגלים. אז הרבבנו, בדקנו בצד, הגענו לנייר, תוך כדי תנועה בדקנו מה הגובה שלנו. אתם רואים, אני יותר נמוך, אני עובד יותר מהר. כי מה שחשוב לי זה שבכל יחידת שטח על הדף אני ממלא את אותה כמות של צבע. זה מה שחשוב לי. אז אם אני יורד יותר נמוך, אני עובד יותר מהר. אם אני עומד מגבוה, אני יכול באמת לעבוד לאט ולראות את זה מתמלא יפה, וזה גם יעשה את הכל אחיד. אתם רואים את הסימן של הקו הזה שעשיתי קודם? אם אני רוצה להעלים אותו, כל מה שאני צריך לעשות זה לעבוד מגבוה. כי אם אני עובד מגבוה, זה עובד על שטח, זה מאחד את הכל. זה עובד ומאחד את הכל. אוקיי? אז אם אני בא, זה ממש גמור כבר, אז אני בא יותר נמוך, אני גם עובד יותר מהר, בקצב, עדיין מתחיל בחוץ, מסיים בחוץ, היד שלי באמצע ואני בזווית 0. דיברנו על הגובה, לא דיברנו על הזווית. זה עוד דבר שאנחנו חושבים עליו, הזווית. אוקיי? יש זווית רחבה, כזאתי, שמפה לכיוון ההשפרצה זה מלכלך הכל. אין פה לבן. אין פה לבן, לא נשאר פה לבן. אם תסתכלו מקרוב תראו שהכל מלא בצבע תכלת. אוקיי? זה מה שעושה הזווית. בגלל זה אנחנו לא עובדים ככה הרבה. אנחנו עובדים ככה כשאנחנו רוצים למלא שטחים גדולים. כן, כשאנחנו רוצים למלא שטחים גדולים, אנחנו עובדים ככה. כשאנחנו עובדים על קיר גדול ורוצים לחבר יפה צבעים, אנחנו עובדים ככה. אבל כשאנחנו עובדים על דף קטן כזה, אין שום סיבה לעבוד ככה. אנחנו נעבוד בזווית 0. בזווית 0,
בזווית 0 זה מתפשט לשני הכיוונים. 0.5 סנטימטר לכל כיוון. ככה אני יודע גם שזה יתחבר יפה עם הצבע השני, אבל לא ילכלך אותו. אז אנחנו בעיקר עובדים על זווית 0, לפעמים אנחנו עובדים על זווית הפוכה. זווית הפוכה, תשפריץ את זה לכיוון הזה, ותהיה יותר דקה. אוקיי? אז אפשר לעשות קווים דקים, הם רק מהירים מאוד. כדי שיהיה לי עדיין אוויר ולא נוזל, אני צריך לעבוד מאוד מהר כשאני עובד ממרחק 0. ויש את כל המגוון, כל הספקטרום משם לשם. אוקיי? התרגיל הראשון זה למלא צבע. למלא את כל זה בצבע אחד ואחיד עם מינימום צבע. הדבר הראשון שצריך לעשות זה קודם כל לפתוח את הספריים ולסמן אותם. תביא לי צבע שלך אחד תכלת, אני אראה לכם. כן, זרקי לי אותו. תודה. אז עם הטסטר אני מוציא את הלחצן, שם אותו בתוך הזה, ועם הטסטר מוציא את הנצרה ואז צובע אותו. אתם רואים, זה בצבע רגיל, ואם כולם יהיו בצבע רגיל, איך אני אבדיל ביניהם? ואם אני לא אתרגל לצבוע את זה מיד, יש מצב שאני אחשוב שזה שקוף, ואני אנסה להרטיב צבע ואני אשים עליו צבע שלא התכוונתי, אז ישר איך שפותחים לצובעים. אז יש לי פה צבע לצבוע את זה. ככה, אני מותח את היד, כי אני לא רוצה לעבוד ככה עם הנוזל. אני רוצה תמיד לעבוד עם האוויר. עם הרוח, אני עובד עם הרוח, ממרחק. ואני גם דואג שזה רק החלק התחתון של המשולש יפגע פה. אפשר עולה למעלה כדי לא ללכלך פה, שלא יהיה לי דביק. ואני כל הזמן מרים את האצבע. הרגלים, תכנסו לזה. הרגלים וזה יהיה חופשי בסוף. אבל כל הזמן מרימים את האצבע, עובדים עם האוויר מרחוק וצובעים יפה, בלי הרבה צבע ומדויק. אוקיי? אז עכשיו אתם תצבעו אחד עם השני את כל הצבעים שלכם. את הלבנים יש לכם 2 לבן כל אחד, אפשר לצבוע לבן לבד, אבל את הצבעים האחרים תצבעו אחד עם השני. וכשזה יהיה מוכן, להתחיל לעבוד. אני קורא לזה שמש, כי ככה אני עושה את השמש שלי עם צהוב, כתום, אדום. רק שבמקרה הזה זה בכחולים, וזה במעשה, הכל זה אנחנו כבר מכירים ולמדנו. אנחנו עושים 3 שכבות, משלבים ביניהם, חוסמים את זה, ואז עושים את השמיים. אוקיי, נוגע מעט בצבע, משאיר שוליים מעט, עוזב את זה, ברגע שזה נוגע, עוזב את זה, מגייץ. אני רוצה שעל הפינה יהיו 2 מאסקינג טייפים פה, אחד על השני, זה ככה מחזק את הפינה. אתם רואים כמה מהר אני עושה את זה? בלי כימותים. עכשיו, סכין, להפוך את זה. אחד. הנה, ראיתם? לא התרכזתי ופתחתי את הנייר. אבל לא קרה לו כלום כי יש לו מסקינג. קרה לו. זה בחלק האחורי, מקדימה לא יהיה לו סריטה. נכון, כי באמת אני לא... זה לא היה עמוק. זה נכון, כי אני לא משקיע לחץ. בדיוק. כי אני לא משקיע, אני לא עובד חזק, אני עובד מאוד חלש עם להב מאוד חד. תראו איך אני עושה הכל, תסתכלו עליי. באמת, תתרגלו לכל דבר שאני עושה,
תשגיחו, כי כל דבר לומדים. כל פעם אתם רואים עוד משהו שקודם לא קלטתם. וזה מאוד חשוב הקטע הזה? כן, זה חשוב שזה יהיה דבוק טוב. וזה מה שעושה את זה, שזה יהיה דבוק טוב. אבל לא פה, אני אעשה את זה בצד הרטוב כבר, נכון? נשמור צד אחד יבש, אם אני לא חייב להרטיב אותו. ועכשיו אני אקח את הצלחת הקטנה שלי. אני מציע לכם, יש לכם צלחת חדשה, תשייפו אותה קצת עם נייר זכוכית, כי חתכו אותה עם גיליוטינה, היא קצת כמו סכין והיא יכולה לחרות בצבע. אז תשייפו אותה קצת, שלא תהיה סכין. אני מניח את זה באמצע. מה זה אומר באמצע? שהמרחק מפה לפה והמרחק מפה לפה שווה. אני לוקח את הצבע הכי בהיר תמיד, אני מסמן בצבע הכי בהיר ואני עובד מלמעלה. זה נקרא לסמן. ראיתם? לא נשאר לי פה לבן אחד על הדף, אבל איפה שהיה העיגול נשאר לבן. ואין לי פה צבע. יש לי פה קצת אבק. אנחנו רוצים לשים מינימום צבע, כל הזמן לחשוב על מינימום צבע. כל שכבה של צבע גורמת לצבע להתייבש יותר לאט. אז אנחנו רוצים לשים מינימום צבע. אז עכשיו אני רואה את העיגול, ולמה סימנתי את העיגול? כי אני לא רוצה עכשיו למלא את הצבע מפה לפה, אין צורך, אני רוצה למלא רק איפה שהעיגול. אני אתחיל מחוץ לעיגול ואסיים מחוץ לעיגול. אבל תזכרו שאני לא מתחיל וזז, אני זז ומתחיל כשאני מחוץ לעיגול. אם זה בתנועה, לא יהיה הרבה צבע. ואז אני מתחיל עם התחלת, משאיר קצת מקום ללבן. זה ממש הסוף של הצבע הזה, אבל אני מתעקש לסיים אותו. אוקיי? עכשיו אני לא מסובב אותו, כי התחלתי עם התחלת ואני מתקרב אל התחלת עם הצבע שאני רוצה לשלב. די, זה גמור לגמרי. זורק, שם את זה בפנים. משפריץ בצד, מערבב, מותח את האצבע, משפריץ בצד, רואה את הגובה, בא לפה, מתחיל מפה. תוך כדי תנועה מתקרב לתחלת, מנקה את התחלת, אוקיי? צבע מעבר, ונותן לו לבן. זווית הפוכה, רק לכיוון אחד, תוך כדי תנועה, מהירה ונמוך, ככה. ולא לכלכתי שום צבע. יכול לעשות את זה עוד פעם, ולא לכלכתי שום צבע. עבדתי נמוך, הפוך ומהר, ותוך כדי תנועה. אז עכשיו יש לי את השמש. השמש מוכנה, כי אחרי זה אנחנו מסתירים את כל השאריות, נכון? ואני מייבש. למה אני מייבש עכשיו? כי אנחנו שמים על זה צלחת, נכון ואנחנו מאוד. משאירים אותה שלא יהיה סימן. זה השלב שהכי צריך שיהיה יבש. כשעושים כוכבים, הקת חום מספיק לייבש אותה. אבל לא בשביל לשים צלחת. בשביל לשים צלחת צריך לדאוג שזה באמת יהיה יבש. אני קודם מדליק את זה, ואז מדליק את זה. זה הגובה. אם שמתי מעט צבע, כמו שאני מאמין ששמתי, זה כבר די יבש. גם רוח מייבשת את זה, לא רע בכלל. רק לפני זה תדאגו שאין שום דבר שיכול ליפול על הצבע, ולנפנף. עכשיו אני רוצה לבדוק אם זה מספיק יבש לשים את הצלחת. אני בודק עם האצבע. מחוץ לצלחת כמובן, הצלחת תהיה פה, אני אבדוק פה. לא יבש. לא יבש, עבר לי צבע. כן? זה יהיה דביק בכל מקרה. דביקות לא אומר שזה לא יבש. רק צריך לראות שהצבע לא עובר. פה עבר לי הצבע, אז אני צריך לתת לו עוד מכת חום. כשאתם רואים שהנייר מתחיל להתעגל למעלה, זה אומר שכבר חם מדי. תעצרו
ותצננו, תראו איך הנייר נהיה פלט אגן, נהיה עוד פעם שטוח. ושיהיה לכם סבלנות, עדיף לחכות, שיהיה יבש, מאשר לשים כשזה רטוב. התוצאה תהיה שונה. זה לא עובר צבע, לא עובר צבע, לא עובר צבע. לא נורא, לא עובר צבע. אז עכשיו אני רוצה לשים את הצלחת, אבל אני לא שם את הצלחת, כי הצלחת יש בה המון חלק, יש בה צבע מפעמים אחרות שעבדתי איתה, והצבע הזה יכול להידבק לצבע הטרי ולהישאר עליו, ואז אני אראה שם סימנים. אז לפני שאני מניח את הצלחת, אני רוצה לנקות אותה. אז אני לוקח את השפכטל, ככה אני תמיד מחזיק את השפכטל עם הכיתוב כלפי מעלה, והגודל פה בחיבור. ככה אני מחזיק שפכטל, ואני פשוט מניח את זה על הברך שיהיה לי קונטרה, ומגלף את הצבע ככה, בלי הרבה כוח, כי אני לא רוצה לגלף את הלבן. יכול להיות שלפעמים אני אצטרך לשנות את הזווית ככה וככה, אבל אני רוצה לראות שכל הכחול נעלם, במקרה הזה, ואני חוזר לצבע הלבן. אני גם אתן לו קצת מהצד, אני אוציא לו קצת צבע מהצד. אתם רואים איך אני עושה את זה? בלי הרבה כוח. אחרי שניקיתי אותו, אני מעביר אותו על המגבת, לדאוג שלא נשארו חתיכות של צבע ישן. אני מנקה מבפנים, לדאוג שאין אבק בפנים אם זה ישב הרבה זמן, כי אם אני אניח את זה פה ואבק ייפול על הצבע זה לא יהיה נחמד. ועכשיו אני מניח את זה. אני זוכר שהלבן זה הסוף שלי, אני לא רוצה לעבור מעבר ללבן, ואני רוצה להיות במרכז. אני עדיין מסתכל על המרחקים, ואני מניח את זה. לא לוחץ, רק מניח. אחרי שהנחתי, אני שם משקולת. לדאוג שלא יהיה חריצים למטה. אבל כששמתי, הנחתי את זה בלי כוח. עכשיו אני הולך למלות את זה בצבע, אותו דבר, אבל הפוך. איפה ששמתי תחלת יהיה כחול, איפה ששמתי כחול יהיה תחלת. הכחול ישתלב עם שחור והתחלת ישתלב עם לבן. נכון? איפה הציור שלנו? כן, כן. אז אני לא צריך לעשות פה גם כן כחול. פה יש שחור, אין סיבה לשים פה כחול. אני מתחיל עם הכחול ככה. כשאני מגיע לצלחת, אני רוצה לבדוק שאני מגיע עד לצלחת, שאין לי רווח, אוקיי? גם זה נקרא מחוץ לצלחת, שאני משפריץ על הצלחת, זה מחוץ לנייר, סליחה. אז אני עובד מפה ככה, מהצלחת החוצה, בתנועה כזאת שאני יודע שזה עובר פה, מגיע לצלחת ויוצא החוצה. ואז אני יודע שאני מכסה את הכל מסביב. עכשיו אני לוקח את התחלת, לא את זה, ומתחיל מפה. בלי זווית, אני לא רוצה ללכלך את הכחול. עכשיו הגעתי לפה, אני מתחיל ככה, לכיוון אחד. זוכרים, אם עובדים לכיוון אחד, זה מלכלך פחות. אז פה אני אעבוד לכיוון אחד. ואלך אחורה. לא, זה לא משנה. מה שכן, תסתכלו מה הצבע אוהב לעשות. הוא אוהב להתלבש על הצלחת. אני לא רוצה, אני רוצה פה קו מאוד ברור ביניהם. למה? כדי לעשות את הסרטים. נכון, כדי ליצור את התלת ממד, כי בראש שלי, אם יש פה קו שמתחיל פה ומסתיים פה, ובאמצע אני לא רואה אותו, כנראה שהדבר הזה נמצא מקדימה, והקו נמצא מאחורה, וזה נפתח לי, התלת ממד. אז בשביל שזה יקרה, אני אעבוד מקרוב, הפוך ומהר. סליחה, ככה. להגיד לי כל הזמן. אני אעבוד מהפוך, מקרוב ומהר, ככה. ראיתם? ומכאן אני אלך אחורה, באותה צורה. אותו דבר פה. הפוך ומהר, הצבע לא הספיק להתפשט לי לפה. ומפה אני הולך אחורה. וזהו.
פה אני מאחד את הצבעים, ויש לי שני צבעים שמתחברים ביניהם בקו אחד. אמנם החיבור הוא לא כזה כמו קודם, אבל יש שם עדיין חיבור הודעה כזה. ובמקרה הזה זה עדיף לי מאשר חיבור גדול, כי אני רוצה לראות את הקו. עם השחור אני עושה אותו דבר, אני עובד מבחוץ. אתם רואים? מבחוץ. וזה משפריץ פנימה, ואני יוצר, כי אני לא רוצה ללכלך את כל הכחול. ואת הלבן אני עובד כמו שעבדתי קודם. עובד הפוך ומהר, הפוך ומהר. ככה. זה לא ישר כל כך, ניישר אותו. נייבש אותו ונשים כוכבים. אש, תיזהרו. זה לא הולך לצלחת? יכול להוציא את זה. מוציא צבע חזק לפני שאני עושה כוכבים. משפריץ ועוזב, משפריץ ועוזב, משפריץ ועוזב, עד שאני רואה אותם כבדים, ואז אני בא לפה, רואה איפה הם נוחתים, ולפי זה עובד. רואה כמה ומחליט מתי לעצור. ראיתם, אחרי זה הם נהיו קצת יותר כבדים, נותן לה כבדים יותר, ונעצר. וזהו, אני מרים את זה, ואין לי סימן מסביב. הצבע חורבק את הציור, הכל מאחורה, והתלת ממד עובד. אני אחזור על הדברים החשובים. זה מקסים. אנחנו קודם מסמנים כדי לא לשים סתם צבע במקומות שלא צריך, עם מעט מאוד צבע אוורירי. אנחנו מרימים וממלאים עם מינימום צבע, פיס פיס פיפס, כחול, משתלבים, פיפס פיפס פיפס, מסופבים את זה, עושים את הלבן בפעם אחת. לא עושים את הלבן כאן, אם נעשה את הלבן כאן, הוא ישפריץ אחורנית על הצבעים, מסובבים ועושים ככה. כן, זאת אומרת שעשיתי את הצבעים של הירח, התחלתי ככה, נכון? תחלת, כחול. אני לא אעשה עכשיו לבן פה, אני ארוס את כל התחלת והכחול. אני אסובב את זה ועבוד פוץ, לבן. נכון? מייבשים טוב, מנקים את הצלחת, דואגים שזה יבש טוב, מניחים בלי לחץ, שמים משקולת, אוקיי? ומתחילים לעבוד על הצבעים. מתחילים בכחול או בתחלת, עושים את הכחול אחרי זה, משאירים רווח ללבן ולשחור. את השחור עושים רגיל, אבל מבחוץ. את הלבן עושים מהר הפוך, מייבשים, שמים כוכבים, מרימים. זה התרגיל. תעשו את זה יפה. תשלחו בקבוצה. ונוכל להמשיך הלאה בשיעור הבא, להתקדם עם זה. לכן אני ממליץ מאוד לקחת את הזמן, זה השיעור הכי קשה היום. זו פעם ראשונה שאנחנו נוגעים בספרי, אנחנו מקבלים המון כללים, דברים חדשים שאנחנו לא מכירים, אנחנו צריכים לתרגל ולהתרגל, ובעיקר אנחנו צריכים לחנך את הגוף שלנו לעבוד בצורה מסוימת. פשוט מה שאנחנו עושים, אנחנו מרגילים את הגוף לעבוד, הכל הרגלים, הרגלים, הרגלים. ניקיון, מגבת, פס, לנגב, פס, לנגב, כל הזמן פיפסים קטנים, כל הזמן להרים את האצבע, זה הכל דברים מאוד חשובים. תמיד לבדוק בצד את הצבע הראשון ולעלות, להתחיל מגבוה, לא לרדת נמוך מדי. מתי שרואים שזה מגיע לגובה, שזה נוגע בדף, שם לעצור, מקסימום לחזור על אותו דבר. אבל לא לרדת נמוך יותר, לעבוד עם מעט צבע, עם מינימום צבע, לדאוג לא ללכלך צבעים. אנחנו לא עובדים עם זווית, אנחנו עובדים בדיוק מעל, בלי זווית. מרימים את האצבע, מתחילים מבחוץ, מסיימים מבחוץ. אוקיי? זה הדברים שאנחנו זוכרים. יחידה שמרגישה שהאף שלי מלא צבע? לא. כן, וואו, אני מרגישה די... חייבת לעבוד עם מסכה, ראית? ככה אנחנו מעגלים את זה, מוציאים את תראו איך הפלסטיק יוצא בקלות, לא הורס לנו את הנייר. ועם המסקינג טייפ נייר,
המוח ישמח היום. אבל אני מוציאה רק את אלה של הזה, את הפינות עצמן לא מוציאה. ברור שלא. את לא יכולה להוציא אותם. ככה. זה מסקין טייפ חלש, הוא לא יהרוס את הדף. נשאיר פה צ'ופצ'יק, וזהו. תן לו עוד אחד למעלה. זה לא יש כפל בכימות לא, אם אנחנו לא נשב על זה, אז לא. אם נשב על זה, זה יישבר, אבל כל עוד זה ככה מעוגל ואוורירי, זה לא ישאיר לנו כימות.